כן, ואחרי זה מגיעים הכינוחים, עוד צלחת. בדרך לכינוחים תביא לי עוד צלחת. עוד צלחת, עוד צלחת, עוד צלחת, עוד צלחת, עוד צלחת. אל תשכח בבקשה להביא לי בדרך שאתה מגיע. אתה יודע למה אני מתכוון, נכון? בדרך, לבופה. אתה עושה את מה שאתה אמור לעשות בבופה. עוד צלחת, עוד צלחת, עוד צלחת, עוד צלחת. אתה רואה את כל הבופה הזה, זה הכל שלך, אתה מבין? הכל שלך. כל מה שאתה צריך זה רק עוד צלחת, ואתה על הסוס. עוד צלחת. איך תוכל בלי עוד צלחת? תביא לי עוד צלחת. כן. ואם אתה יכול גם איזה כוס של מיץ, למה אני מלא בגיוקים. כן, עוד צלחת. כל מה שאתה צריך זה עוד צלחת. מה שאתה אמור לעשות, כן, זה מה שאתה אמור לעשות, ואתה עושה את זה.